הים עלה הערב, הנה זה הגלים באזור חוף מקסים, בין מקסים למרידיאן. אתם יכולים לראות את השבירות בערך של גובה של 70 עד 100 סנטימטר. אפשר גם לראות שיש פסים ארוכים גם באזור פארק הכט. הנה אנחנו נגדיל קצת. מה שאתם רואים פה זה את הפסים של הסואל. סואל זה גל צפון מערבי שמגיע מרחוק רחוק. הנה הספינה של המשטרה. ואתם רואים את הפסים האלה שמסמנים גלים יפים וגם מסוכנים, שיוצרים זרמים חזקים ואפשר גם לטבוע. מי שנכנס למים בלי מציל בשעות הערב, הנה אתם רואים פה את הגלים באזור פארק הכט, אתם רואים את השבירות. הצילום הוא צילום ממרחק של בערך 1.5 קילומטר, אז הוא קצת מטושטש, גם חושך, אבל אפשר ככה לקבל תמונה טובה של הגלים שמגיעים מצפון מערב. הנה זווית יותר רחבה על כל החופים של חיפה. אתם רואים את הפסי רוחב האלה של הסואל, הגלים האלה שמגיעים מרחוק. היה מסוכן לרחצה.